בשפלת החור, קלנית בחרקום, אלף גון בצבע והחוק שאומר כאן אסור לקטוף. את אירועי ט"ו בשבט 2011 פתח טקס נטיעות מרגש של עובדי חברת הביטוח מגדל באזור קיבוץ ניצנים. חברת מגדל חרתה על דגלה התחייבות לשמירה על האינטרסים של הדורות הבאים בהקשר החברתי והסביבתי. במסגרת זו פנתה לקקל וביקשה מספר אופציות למימוש החזון. בקקל סמכו לשתף פעולה עם היוזמה והציעו מספר אפשרויות. במסגרת תגוון פעילויות אלה יזמנו וחשבנו שאין מעשה טוב וראוי יותר מאשר לטעת עצים. תחשבו גם על מה היה לפני חודשיים, כן? כש-40 אלף דונם בקרמל נשרפו וכדומה. על כן פנינו לקרן הקיימת לישראל עם הרעיון והחזון להקדיש יער למגדל, לטעת בו עצים, להקים בו חניון נופש לפעילות לעובדי מגדל, לסוכניה ולרווחת כלל הציבור בישראל. האתר שנבחר לנטיעות הוא גבעה 69. בגבעה זו נעצר הצבא המצרי במלחמת העצמאות שהיה בדרכו לתל אביב. 20 לוחמים איבדו את חייהם בקרב העקוב מדם שהתחולל פה ימים בודדים לפני ההפוגה הראשונה. במסגרת היוזמה של חברת מגדל ינטעו אלפי עצים מסביב לגבעה, ואתר ההנצחה עצמו גם הוא ישופץ, כולל שלושת המגדלים שעומדים עליו עוד מתקופת הבריטים. שניצב בתוך שדה מול פני השמש. משווים לא פעם את איש החזון, את המנהיג לרועה, אשר יודע להוביל אחריו את הצאן שלו. ואני רוצה בהזדמנות הזאת באמת להודות לברוך גזית, שהוביל מהלך שלם, אשר בחזונו ידע ליזום מהלך ולהוביל את כולנו לכלל ביצוע כמעט שלם, כן מושלם, לכלל ביצוע שלם של המעשה. חלק מהפרויקט הוא גם חיבוק למשפחות השכולות, שבשיתוף עם קקל דאגו לשמור במשך השנים על אתר ההנצחה. חברת המגדל היום נושקת לחברת המשפחות השכולות בברית, שבעזרתה המקום בעוד זמן לא רב יהיה מקום שיפתח לקהל ויאפשר את הפעילויות השונות. אני חושבת שזאת ההיסטוריה של עם ישראל, חלק מההיסטוריה, היא מורכבת מהרבה חלקים כאלה, ואני מקווה שעם כל הפיתוחים זה הדבר החשוב שישאר פה, ושיבוא אנשים וידעו ויהנו. מגיע גם ליהנות לעם ישראל. לברוש לבדו מול אש במים. יושב ראש קקל אפי שטנצלר, שנבצר ממנו להגיע לטקס, שלח את ברכתו דרך מנהל מרחב דרום, עמי אוליאל. תראו מה עץ אחד יודע לעשות. עץ אחד מסנן ומטהר כ-100 מטר מעוקב אוויר בשנה. עץ אחד קולט כ-20 טון פחמן דו-חמצני בשנה. מייצר כ-700 קילוגרם חמצן בשנה. משמש בית לציפורים ולבעלי חיים אחרים. עכשיו תכפילו את זה ב-10,000 ותראו מה היער של מגדל יעשה. לאחר הטקס, הסרת תלות ונטיעה סמלית בגבעה, ירדו עשרות עובדי מגדל למרגלותיה ונטעו את 300 העצים הראשונים של היער.